מה שאנחנו עושים? תחתית, נכון. ועוד פעם, עידו, מה אנחנו שמים על התחתית? כוס, נכון. מה יקרה אם אני אשים את הכוס על השולחן ולא על התחתית? מה אלה השולחן? כתם, נכון נרקו, כל הכבוד, יפה מאוד. יופי, ומי יודע להגיד לי ממה עשויה התחתית? מאיזה חומר? איך קוראים? לא, איך קוראים לחומר שממנו אנחנו עושים את התחתית? מישהו זוכר? מיכל את בטח יודעת. לא, איך קוראים? קוראים לזה חמר. נרקו, איך קוראים לזה? חמר, נכון. פעם אחת בצבע, ואנחנו עושים עם התנועות ככה, מלמעלה למטה, מלמעלה למטה. עד שכל החורים האלה יתפלו. עוד. חזק ניסים, כל הכוח, קדימה. איפה הכוח שלך? גבר, תראה לנו שאתה גבר. את היד תשים באמצע מערוך, תגלגל. עידו, קח עוד דף. יופי עידו. מי מצליח? למי כל הכבוד?